וירצילגו, יורי קטס ויורה. ברשותכם, אני מבצע שיר שלא אני תרגמתי, והוא גם לא של ויסוצקי, אבל... אבל הוא אחד משלושת הגדולים. יש שלושה ברדים גדולים שהם ככה הכתר של הז'אנר הזה, זה אלכסנדר גליץ', נכון? ובורת הקוג'אבה, וכמובן ויסוצקי. גליץ' הוא יהודי, משפחה מאוד מיוחסת, הוא ב-20 שנה היה מבוגר יותר מויסוצקי. הוא היה מחזאי, במאי, תסריטאי, והוא בהתחלה מאוד מצא חן בעיני השלטון, ואחרי זה הוא התחיל לכתוב שירים שלא מצאו חן בעיני השלטון, ולאט לאט היחס שלו התהפך, עד כדי כך שמחזה שלו פשוט הורד כמה ימים, או באותו יום של הבכורה, פשוט החליטו להוריד אותו, וצנזרו אותו ודחקו את רגליו, עד שבשנות ה-70 המוקדמות, עד ה-94, הוא היה צריך לגלות מברית המועצות, הסבירו לו, הראו לו את הדלת למעשה, הוא היה חכם, לא היה אפשר לעשור אותו, היה לו מספיק ככה credentials, אבל בכל אופן לא היה לו כבר ממה להתפרנס בברית המועצות, והוא עבר לאירופה, בסופו של דבר הוא נפטר כמה שנים בודדות אחרי זה בפריז, שם הייתה קהילה של דיסידנטים, אבל הוא השאיר מורשת עצומה של, של שירים, ואת אחד מהם הביא אליי מהנדס יהודי בשם מרקלסט, מהסירובניקים, מסורבי העלייה של שנות ה-80, קראתי אותו לפני שנה, עכשיו ממש בסוכות יש להם אירוע ביער בן שמן, שהם ככה, כמו שהם היו נפגשים ביערות בפאתי מוסקבה, וככה חולקים רעיונות של ציונות, אז ממשיכים עד היום, והוא ניגש אליי בסוף הופעה, ואמר לי, תראה, יש לי כך וכך תרגומים, אני אשמח שתבצע, והתרגום הזה שלו, של השיר עננים, הוא ככה... אותי מאוד מאוד תפס, הייתי שמח להציג אותו לפניכם. עננים שתים, עננים, כמו בסרט שתים לאיתם, ואני אוכל לי פרגית עם בקבוק של קוניאק נושל. עננים שתים לסיביר, הם אינם שתים בחופזה, כוחמים אצלם במרומים, אך קפאו עצמותיי מצינה. נעליי קפאו בנתי ומזחלה, בקרחון שחצבנו עד כלות, כך עברו לי 20 שנה בצריפי אותם מחנות. ערבות שלג עוד מול עיניי, באוזניי צרחות של חיפוש. אננס תביאו אליי ותגישו עוד קוניאק איכות. עננים שתים, עננים, הם שתים לארצי קרימה, הם אינם צריכים עורך דין, הם קיבלו מזמן חנינה. החיים שלי דבש טהור, השנים חלפו כמו דקות, משרתים אותי פה כמו לורד, ואת השיניים שמרתי עד כה. עננים שתים לזריחה, ללא פנסיה או טרחה, ובשביעי
אצלי הפקדה, וב-26 הפקדה. ובבואותם הימים חצי עם שותה לשוחרה, וזיכרוננו שתים עננים לארץ זרה. וזיכרוננו שתים עננים לארץ זרה.